נשאלת השאלה, על מה אני אדבר? יש לי הרבה מה להגיד, פשוט הימים האחרונים, מה נקרא, היום האחרון, היום זה יום שלישי, וכותרת היום, מתחת ליום שלישי, כל יום יש לה מטבוחה. היום הזה נקרא מטבוחה, סלט מטבוחה, משהו אורגינל. מה שנקרא, יש בלגן, אבל זה יוצא טעים. זה הדיבור. שם עגבנייה, שם פלפל, איכשהו זה מסתובב. פה יש פה שתי חזרות, אלה מנגנים באנגלית, אלה מנגנים בעברית. סאדלי! בקיצור, יש באינסטגרם עמוד חדש שנקרא ג'ומברס בלוז, הבלוז של ג'ומבר, מה שנקרא. יש שם קטעים אינסטרומנטליים שאני מתחיל לעלות עם הגיטרה החשמללית, ונראה לי זה יותר ערוץ שמיועד רק לקטעים של מוזיקה, למה יש לי את הערוץ שלי ששם יש איזה 500 סרטונים, כל מה ש... שזה בחור אחד שקורא ליוטיוב ולפייסבוק בית הקברות הווירטואלי, כי כל מה שאתה רוצה אתה יכול פשוט לקבור שם, זה שישאר שם לנצח נצחים עד שהמכונות יבואו וישלטו על העולם. Oh yeah. זה אחד. דבר שני שאני רוצה להגיד זה בעניין בעניין הציורים. אני עובד על איזשהו קו, או שזה יגיע לתערוכה, או שזה יגיע לאיזשהו עבודות רישום כאלה בתוך מסגרת גודל של A3, A4. התחלתי, מה שנקרא, לרקום את זה בראשי. אם תהיה איזושהי תערוכה, ואז הוא גם עבודות למכירה. וזהו, הכל בפרוסס ובפרוגרס, מה שנקרא בתהליך ובפרוגרס. איך אומרים פרוגרס בעברית? תהליך, פרוסס, זה פרוסס זה גם תהליך, בפרוגרס. מה זה בין פרוסס לפרוגרס, אני חושב על זה? זה בפעם הבאה. פרוסס. בואו נראה במורפיקס, מה המורפיקס אומר. מה זה פרוסס? פרוסס זה תהליך. פרוסס. ופרוגרס זה התקדמות. פרוסס זה תהליך ופרוגרס זה התקדמות. יש לנו פרוסס שזה התהליך ופרוגרס שזה התקדמות בתוך התהליך. אז לפרוגרס יש את העניין הזה שלה. הדף החדש באינסטגרם ג'ומברס בלוז, ככה קוראים לזה. יש אחד דף שהוא מיועד לציורים ויש דף שמיועד לגיטרה, מה שנקרא Oh yeah. אז אתם מוזמנים לעקוב. פרוסס ופרוגרס. Oh yeah.